Audio Jungle. Audio Jungle. כן, עכשיו נשאל האם נמצאה דרך למחוק זיכרונות רעים מהמוח שלנו, ממש כמו בסרט שמש נצחית בראש צלול. חוקרים מצאו דרך למחוק את החוויות הקשות ממוחם של עכברים. מה זה אומר עלינו בני האדם, והאם זה בכלל צעד נכון? אומר בוקר טוב לדוקטור אילן טל. בוקר אור. בוא נתחיל דווקא בדברים הטובים, כלומר מה הם מנסים לעשות במחקר הזה? אנחנו, כשאנחנו גדלים לאורך החיים, אנחנו מגלים שהרבה פעמים האישיות שלנו מתעצבה לאור זיכרונות, חלקם טובים, חלקם רעים, ולפעמים מתעצבה מאוד לאור זיכרונות מאוד רעים של דחייה, או טראומה, או שמשהו נורא נורא חזק שקרה. עכשיו, מדי, אנשים שמגיעים לדרגות מאוד בחירות, אני לא רוצה לומר טראמפ, אבל כאילו בא לי לומר טראמפ, הם הרבה פעמים גם מתעצבים וזקוקים לאהדה והערצה של הרבה אנשים בגלל חוויות שליליות שהם עברו לאורך החיים. כלומר, גם הדברים השליליים שאנחנו עוברים מעצבים אותנו ויכולים גם לקחת אותנו קדימה, אבל המחקר הזה דווקא בא ולוקח אותך למקומות של, של טראומות, אמרת, הלם קרב למשל. שנייה, התעללות מינית. אבל זה גם חשוב מתי. נניח, עברנו התעללות מינית בגיל 4. ושינו את החיים שלנו מגיל 4 עד היום. אז אם עכשיו, אם חיכו את הטראומה שגיל 4, כאילו הכניס... זה יכול להיות כמו מגדל שהוא יתמוטט, כי זה משהו נורא מהותי. ובעיקר זה ישבט אנשים להיות דבר מאוד מסוים, לא? כלומר, כי כל אחד... אני אשאל אתכם ככה. כל אחד הוא שונה. במקרה הטוב, במקרה הרע, נעשה לזה אביוז. נכניס להם זיכרונות שלא היו, או נמחק להם זיכרונות מסוימים. אם אני אכניס למישהו זיכרון שיכול ללכת באוויר, אז הוא באמת ינסה ללכת באוויר וימות. זה יכול להיות ממש משהו שיהרוג אותו, או ירצח אותו. כנראה זה יהיה יותר שימושי, נניח, הייתי כבאי, עכשיו קיבלתי שריפה בכרמל, היה משהו נורא והיום שכבר התחיל להשפיע עליי, וב-24 שעות הראשונות אני מספיק למחוק את כל ה-24 שעות, ואז יש לו סריסטרט, אבל גם כמה אפשר לעשות את זה לבן אדם? אבל אילן, גם הדבר הזה אני בא ואומר, בסוף אותו קבאי, בפעם הבאה שהוא יפעל, בין היתר פעולתו תסתמך על אותו זיכרון, נכון. ותעשה דברים יותר טובים ויותר מוצלחים ויותר נבונים. נכון. אנחנו רואים תמיד בצבא שאנחנו מעדיפים מפקדים שטעו, למה? כי מפקדים שטעו כנראה למדו מטעותם. ולא יותר מאלה שעוד לא טעו, אז זה נופל על אותו מקום. ברור שהמוחק את הזיכרון, אתה מוחק גם את התוצאות שלו, ואת הלקח ממנו. והרבה פעמים זיכרונות רעים או טובים, כן בונים אותנו לאורך מסוים. אגב, בהורות אנחנו הרבה פעמים אומרים, זה לא בעיה שיהיו לילד דברים שקוראים לו לא טוב. המטרה שלכם כהורים זה לא שהכל יהיה לו טוב, זה שקורה לו משהו רע, תתייחסו אליו ותעזרו לו לאבד את זה, לעבוד בצורה יותר טובה עם מה שקרה לו רע, ולא שלא יקרה לו משהו. תראה, זה נכון שהמחקר נועד בין היתר באמת לעזור לפוסט-טראומה, אבל השאלה שמסכמת גם את הסרט המדובר, ושאל כל אחד מכם, האם הייתם מוחקים את שברונות הלב ואת הטעויות שלכם? לא, אבל אם את למשל מוחקת לי עכשיו 4 שנים מהחיים, אני מיום ראשון מתחילה לשבת פה בכיסא הזה, מתייצבת, בשמחה מלאה באנרגיה, לא? לא, קודם כל לא, את תשבי בכיסא הזה, תשב מישהי אחרת. שהאישיות שלה תהיה שונה לחלוטין, כי הרבה דברים מהותיים לא יהיו שייכים לה. הרי התשובה הנפוצה של אנשים לשאלה הזאת היא, החוויות האלה עשו אותי מי שאני, זה כמו שאמרת יואב. הטעויות שלי לימדו אותי הרבה יותר מההצלחות שלי, ועשו אותי מי שאני. ובעצם השאלה כאן, האם הייתם בוחרים לשנות את האישיות שלכם לידי זה שהייתם מוחקים דברים? אז אני אומרת, אנחנו לצורך העניין, תודה רבה לו, אבל אני חושבת שמישהו שעבר איזושהי טראומה נורא נורא גדולה, שציבה את חייו, ומעמיסה עליו, למה לא בעצם? תראי, זה גם בזה, הרבה פעמים אנשים פוחדים לקחת תרופות פסיכיאטריות, כי הם מפחדים שזה will measure their minds, כאילו, אתה לא יודע מה התוצאה, ואחרי זה, וזה ישנה אותך מהותית, וזה לא תוצאה טובה, מה תעשי אז? לא, וגם נחזיר את הזיכרון, הוא לא יחזר אותו דבר. יש גם דברים שאתה לא יכול לשנות אותם, אם חלילה למישהו נהרג או מת או נרצח מישהו קרוב מסביבם, נו, אז אם תמחק את זה, זה לא יקרה, הבן אדם יחזור לחיים. הוא גם יקרא את זה בעיתון, אז מה? כן, לכן זה קצת יותר מורכב. טוב, יש כאילו שאפשר למחוק.